ליאב זוהר, אנחנו חוזרים עכשיו אליך. ספר לי קצת מה עובר עליך בימים האלה. אתה ממש מתרוצץ בין שטחי כינוס לבתי חולים, לא פשוט. כן. באותו יום ארור של השביעי לאוקטובר, אז כל המציאות השתנתה באותו רגע. כל המציאות שהיינו רגילים אליה, החיים שהיינו רגילים אליהם, הכל השתנה ביום אחד, תוך שעות בודדות. השגרה היא לא אותה שגרה. אז גם אני וגם כל האומנים באמת נרתמנו לדבר הזה כי הבנו באיזשהו מקום שבמקום להיות במיטה ולהיות עצובים ולא לצאת מהבית, השליחות שלנו היא לעזור לחיילים, לשמח אותם, לעזור לפצועים וללכת אליהם ולשמח אותם, לתת כל דבר שאנחנו יכולים לתת מעצמנו. כן, ואני מניחה שגם לכם זה לא תמיד פשוט, כי מצד אחד אתה אמור להגיע להופיע, ומהצד השני אתה שומע את הסיפורים, אתה נחשף לזוועות, לפעמים גם אם לא התכוונת בכלל להיחשף אליהם, ואתה לוקח את מה שאתה שומע איתך הביתה. נכון, בגלל זה אני משתדל גם לעשות יום בבתי חולים, שאני מבקר את הפצועים, ויום ללכת לבסיסים, לבקר את החיילים. כי בתוך בתי החולים זה מפרק את הלב לחתיכות, זה מראות באמת, באמת, שקשה לראות, זה דברים שלא פשוט להקל, גם לשמוע את הסיפור של הבן אדם יוצא ממנו ולשמוע מה הוא עבר, אז אני בן אדם מאוד מאוד רגיש, ואני לוקח אליי ואני מזדהה, וזה ככה נכנס לי מאוד מאוד עמוק ללב, אז אני משתדל לעשות יום ככה, ו... אז ללכת לחיילים, שהם בעצם במורל נורא גבוה, והם מחזקים אותי, נותנים לי כוח להמשיך ל... כן, הרבה פעמים שאנחנו מראיינים כאן חיילים, הם אומרים, אצלנו מצב הרוח הוא טוב, מאוד, הוא הרבה יותר מאוד, טוב מאוד. ממה שקורה אצלכם בבית. נכון. כולם באמת, יודעת, חדורי מטרה, והם שמחים, והם שרים, והם צוחקים, ושם רק יחייכו בעזרת השם. כן, לגמרי בעזרת השם, ואתה יוצר בעצם... שיר לרגל המצב שינסה קצת לרומם את הרוח ולייצר אחדות בעם, שיר שנקרא בגוף אחד. נשמח אם ככה תנגן אותו בשבילנו. נשמח. גם כשכבד על הלב זה עם שלא נשבר, כולנו ביחד הולכים בגוף אחד, לוחם שלא שוכח שהגשם יורד ולבבות בוכים, כולנו ביחד אחים בגוף אחד, לוחם שלא שוכח אבל סולח לעצמו. כולנו ביחד הולכים בגוף אחד, לוחם שלא שוכח אבל סולח לעצמו ולכל מי שלא יכל לאהוב את כולם. יש עוד סיכוי
וואו. איזה שיר עוצמתי, אתה כל האולפן בהלם, כן? שיר מדהים, בגוף אחד לוחם, ביחד ננצח. אנחנו באמת קרובים לאהבה הזאת, לסיכוי לאהבה, יותר מתמיד, כי כמו שאתה יודעת, הרוב יודעים, אני בן אדם מאוד מאוד מאמין, בקדוש ברוך הוא כמובן. ומתוך כל הדברים שאני מנסה למצוא, ומתוך דברים שאני לומד, ושיעורי תורה, אני... תמיד אומרים לנו לנסות למצוא נקודה אחת טובה, גם בתוך כל החושך, איזה נקודה של אור. והיה קשה לי למצוא, באמת, חיפשתי וחיפשתי, וזה מצב, זה היה זוועה גדולה, כל מה שקרה, באמת קשה למצוא נקודה של אור, אבל אז פתאום אני רואה דברים, שאת כל האהבה כאילו שיש בינינו בעם, את האחדות הזאת, פתאום חזרנו לביחד, להיות בגוף אחד, אנחנו רואים דברים ש... אתה אופטימי שנצליח לשמור על האחדות הזאת? אני אופטימי, כי ראיתי דברים שלא ראיתי בחיים. ראיתי אנשים שהיו ממובילי ההפגנות בקפלן, ואנשים חרדים, ואנשים כאילו שבחיים לא היית רואה אותם ביחד, באותו הפריים, עובדים ביחד באהבה למען העם שלנו. אז זה דבר שהוא מרגש אותי, שהוא מחמם לי את הלב. מדהים. אני בטוח שיש סיכוי לאהבה יותר מתמיד בעזרת. כן, שרק יישאר איתנו כמה שיותר. אליה וזוהר, תודה רבה שהגעת אלינו. תמשיך להפיץ את האור המיוחד הזה שלך. תודה. תודה רבה לכם.